10 שנים של המצוד הגדול בהיסטוריה הסתיימו כמו שהחלו, בהודעה של נשיא ארצות הברית. I want justice, dead or alive. Tonight, I can report to the American people and to the world. The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda. Wow! Oh shit! Wow! Do you see this aircraft? 11 בספטמבר 2001, התקפת הטרור הגדולה שאי פעם נראתה, מכה בניו יורק ובליבו של הצבא החזק בעולם, בפנטגון. ארצות הברית המומה, כואבת, עובדת עצות. הנשיא ג'ורג' בוש, רק כמה חודשים בתפקידו, נסחף באיומים ונחוש לנקום. The people who knock these buildings down will hear all of us soon. מכונת המלחמה הגדולה בעולם מחפשת נואשות אחרי מטרה, אבל היא לא נראית באופק. אומרים אפגניסטן, אומרים הטליבן. כל גופי המודיעין האמריקנים שכשלו לחלוטין בחיזוי המתקפה למרות שהיה להם מידע ביד בזמן אמת, משתוללים במרדף אחרי מתכנני הפיגועים. והנה יש שם ופרצוף, אוסמה בן לאדן. זהו האיש הרע. فكل من يقف خلف بوش في هذه الحملة فقد ارتكب ناقضا من نواقض الإسلام العشرة. ברגע זה מתחיל מרדף חתול ואחבר בממדים חסרי תקדים. אבל איפה בן לאדן? האם במערות של תורה בורה? האם בפקיסטן? אולי בתימן? You know, he's probably in a hole somewhere, hiding from justice. We'll get him. התסכול גובר. ארצות הברית שולחת עשרות אלפי חיילים לאפגניסטן, אבל בן לאדן חומק. ולא רק זה, הוא ממשיך לדבר דרך אל-ג'זירה. أيها الشعب الأمريكي حديثي هذا إليكم تذكيرا بأسباب 11 وما تبعها من حروب وتداعيات. בוש מתקרב לסיום הקדנציה הראשונה שלו ואין אוסמה. יש בחירות באופק. רבים מאמינים שבנקודה זו החליטו אנשיו של הנשיא פשוט למצוא איש רע קל יותר. Every statement I make today is backed up by sources, solid sources. הם הלבישו תיק על סדאם חוסיין והודיעו שהאיש יושב על נשק להשמדה המונית. Saddam Hussein and his sons must leave Iraq within 48 hours. בסופו של דבר, גם אחרי שסדאם הופל, לא נמצא שום זכר לנשק להשמדה המונית, לא קימי, לא ביולוגי ולא גרעיני, וגם לא אוסמה. It takes time. Does that sound reasonable? Yeah, I like it too. זה לא הפריע לחלקים ניכרים בציבור האמריקני להאמין ששם בבגדד נוקמים את 11 בספטמבר. בכל השנים האלה ארצות הברית משקיעה משאבים אדירים במרדף אחרי מנהיגות אל-קאידה. ה-CIA מקים יחידת חיסול מיוחדת, עוד ועוד חיילים בגבול אפגניסטן-פקיסטן, ריגול ברחבי העולם המוסלמי מלונדון ועד תימן. אבל בן לאדן ממשיך, הוא לא רק מדבר, הוא כנראה גם מצליח להפעיל פיגועים. 200 תיירים ומקומיים הרוגים בפיגוע ההתאבדות בבלי. יש חשד שידו הייתה גם ברצח בנזיר בוטו, ובשורה ארוכה של פיגועים בהשראת מה שמכונה הג'יהאד העולמי. הנשיא של 11 בספטמבר עוזב את הבית הלבן אחרי 8 שנים עם כישלון אחד שלא סלח לעצמו עליו. While our nation is safer than it was 7 years ago, the gravest threat to our people remains another terrorist attack. בא נשיא אחר, נשיא שרצה להושיט יד למוסלמים, אבל הגורל סיפק לו מתנה אלקטורלית ערב הבחירות השניות שלו. Our war is not against Islam, because bin Laden was not a Muslim leader. He was a mass murderer of Muslims. גם הלילה הוא הקפיד להפריד בין המוסלמים לבין בן לאדן, אבל כבר בזמן שדיבר החלו כוחות אמריקנים להגביר את האבטחה בשדות התעופה ובמוסדות אמריקנים ברחבי העולם. ברק אובמה יודע שחיסול בן לאדן יכול להיות גם אות הפתיחה למלחמה מחודשת עם האסלאם הקיצוני.